שלום, אני פאיז זייד מאלעמון, בן 72, עם ניסיון של 40 שנים בתכנון משפחה. תכנון משפחה אומר לקבוע מין הילוד למשפחה. אני מטפל במשפחות שהם בעל ואישה בריאים ורוצים לתכנן את המשפחה שיש להם, שיהיה להם בנים ושיהיה להם בנות. קביעת מין הילוד מתבססת על נוסחאות מתמטיקות שאני פיתחתי עם הזמן ודורש ידיעת התחלת המחזור של האישה על מנת להציב את זה בנוסחה המתמטית. אחות שלי הם מכל רחבי הארץ ומכל שבות העם, ובחלקם אפילו אנשים שעברו הפרעות ומלאכותיות ולא הצליחו, ואצלי באמת כן קיבלו את רצונם, מה שהם רוצים. אחוזי ההצלחה שלי בתוכנית הם גבוהים מאוד. אני אשמח לשרת אתכם, מי שנחוץ לו הדבר, ומי שמעוניין בפרטים יותר יוכל להיכנס לאתר ולקרוא עליי בעיתונות ובאמונות שהיו לי, ותודה לכם. שלום, אני שמח להציג לכם את בני ריאד. הוא היה איתי במשך שנים ולמד את סודות המקצוע, והוא ימשיך את דרכי. שלום לכם, אנחנו מאוד נשמח לעזור לכם בהמשך. תודה.